טבלה מעניינת וחשובה על משמעות הקודים בתורה, דילוגים, וכפי שאומרת הגמרא, תורה חדשה מאיתי תצא, מרמז שהמשיח יגלה לנו תורה חדשה, וכפי שאומרים המפרשים, כלומר זה לא תורה חדשה של מצוות, אלא הוא יראה לנו שכל מה שקרה, אפילו מה שקורה, הכל בתורה שהייתה הבלופרינט, התוכנה למעשה, התוכנית שעל פי הנברא העולם, ממילא כל מה שקורה, הכל בעצם היה כבר כתוב ומתגלה, לפי המעשים של האדם. בכל זאת מינימלי בתורה מופיע המשפט, תורת משיח. והשנה, תשל"ו, זו השנה שיניב הפיץ את הדבר, כמובן שהדבר היה כבר בספרים של משה גודברו, אבולעפיה, רבנו בחיי, כל זה הופץ ונודע לעולם בתשל"ו. במשך השנים האלה הרבה דברים התפתחו, וממש אחרי תקופה ארוכה, כמל"ו עד תשע"ו, ודברים מעניינים התגלו, והשנה הזאת מקווים שבעזרת ערוצי טלוויזיה, בייחוד עכשיו אנחנו עובדים עם פינלייט, לוס אנג'לס, חברה של סרטים, דוקומנטרי, ואז השנה הזאת נקבל תשע"ה, יראו את הדברים האלה בפועל, וכפי שמופיע פה גם, עולם יראה לעולם, כן, העולם יראה את הדברים האלה. ומעניין שמופיע פה הקוד, מופיע עם זוהר ביחד, כי ידוע שהקוד הוא חלק מהזוהר, מהקבלה. גם קודים מופיע בצורה כזאת, ומעניין גם שמסתכלים עוד, רואים את ריפס, שהוא זה שמת הבוד הזה, ועד עכשיו עובד על זה, מופיע משהו אחרות, יחד איתו הוצאנו את הספר קסם לחושך, לכן הוא השם שלנו גם, שני מינים עליו התורה מופיע פה, מתתיהו. בכל זאת, השנה הזאת נקווה שבאמת שנה מיוחדת, שבאמת קרובה למשיח, אז תורת המשיח תתגלה בכל הדרת, תשע"ה יראו את תורת משיח. ושממשיכים הלאה, רואים פה עוד פעם עולם יראה לעולם, מה? העולם יכיר, כי 6 שנים עשה השם את השמיים ואת הארץ, ויום השביעי שבת וינפש. שלמעשה, כן, 6 הימים של הבריאה הם כנגד כל 6,000 שנה, כפי שכתוב בספרים, כל יום ויום מרמז על מה שמתפתח, גם היום מבחינת בלופרינט, תוכנה של העולם. אם כן, טבלה מעניינת וחשובה, מחזקת אמונה, וגם מופיע פה כסיתה, שהשנה הזאת, שנת שמיטה, מוצאי שמיטה, כשרב חיים גנבייצקי אמר, משיח הבא זה כס שהוא איתה, כן, בעיתה אחישנה, שהזמן. כן, השם ייתן באמת שנזכה לחזור בתשובה שלמה, ובאמת נזכה לראות את האור כמו שצריך, שרק לימוד תורה, קיום מצוות, זה נותן לו את העיניים לראות, כפי שאומרת הגמרא, מי שמחכה לגאולה הוא כמו הטלף ותרנגול שמחכים לבוקר, כלומר הטלף שאין לו את הכוח של הראייה, הבוקר האור של האור לא מסוגל לראות, אבל אלה, התרנגול, אלה של 2 העיניים הנכונות, למדו תורה, פיתחו את החושים הרוחניים,